אהלן אלופים! אני לא יודע אם שמעתם, אבל מכינת 10K ב-30 יום כבר התחילה. אנשים נהנים מטיפים יומיומיים, ממשימות, אנחנו עוזרים במחירות, שאלת שאלות כמו מי הוא קהל היעד שלי, ועוד ועוד ועוד. אז הצטרפו אלינו, קבלו את כל הידע והכלים ותביאו תוצאות. המכינה הזאת כדי שתגיעו ל-10,000 שקלים ב-30 יום. ניתן לכם עצות בשיווק, בבניית תוכן, סטורי טיילינג, באמת כל מה שאתם צריכים כדי שאתם תביאו את התוצאות. אז הלינק פה למעלה, בואו כנסו אלינו לקבוצת וואטסאפ, סגורה לעסקים קטנים, אנשים שהם one man show, צלמים, מאמנים, יועצים, מטפלים, אנשים שהם לבד והם רוצים איזושהי מעטפת שתוכל לעזור להם. אז זה ללא תשלום, ללא התחייבות, בואו תהיו חלק מקהילה שעוזרת אחד לשני.